כך הפכה איחוד האמירויות למוקד משיכה להשקעות מצד אנשי חיזבאללה, סוחרי סמים ומקורבים לפוטין. תחקיר בינלאומי משותף חושף כיצד אפשר איחוד האמירויות השקעות נדל"ן בקלות ובלי שאלות מיותרות. את הפרצה ניצלו טרוריסטים, סוחרי סמים, מושאי סנקציות ומקורבים לפוטין. ברשימת המשקיעים במדינה גם פלסטינים רבים שהשקיעו במדינה כ-900 מיליון דולר, וכמה עשרות ישראלים, רובם ככולם רוסים, בעלי אזרחות כפולה. ואת אורי בלאו ומילן צ'רני, קורא אבי שחרון, מתוך אתר שומרים, מתאריך 14 במאי 2024. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעיוורים. עריכה טכנית, תומר רן. תחקיר בינלאומי המבוסס על מאגר בעלות על נדל"ן שדלף מאיחודה עם ירויות, מגלה שכאלף פלסטינים מהגדה מחזיקים במדינה רכוש פרטי בשווי מוערך של כחצי מיליארד דולר. על פי הנתונים הנכונים לשנת 2022, פלסטינים מחזיקים בכ-1,500 נכסי נדל"ן למגורים במדינה בשווי ממוצע של כ-330 אלף דולר לנכס. חיתוך אחר של הנתונים מעלה כי השווי הממוצע של כל משקיע נדל"ן פלסטיני באיחוד האמירויות עומד על כחצי מיליון דולר. המספרים הללו לא כוללים נכסים מסחריים, ועל פי גורמים מקצועיים שבחנו את ההדלפה ומקורות מידע נוספים במדינה, שווי כלל הנדל"ן בבעלות פלסטינית באיחוד האמירויות עשוי להגיע ל-900 מיליון דולר. יצוין כי בחלק מהנתונים יכולה להיות הטיה בשל נדל"ן מושכר. הנתונים שהודלפו כוללים גם מידע על החזקות נדל"ן בשנת 2020. ההשוואה בין הנתונים מגלה כי מספר הפלסטינים המחזיקים במדינה בנכסים פרטיים ירד במקצת בשנתיים הללו, אך שוויו הממוצע של כל נכס עלה. חלק מהפלסטינים ברשימה הם ממשפחות של אנשי עסקים מוכרים, ונמצאים בה גם קרובי משפחה של דמויות פוליטיות מהפת"ח. ברשימה משנת 2022 מופיעים גם כ-30 בעלי אזרחות ישראלית כבעלי נכסים במדינה. מבדיקת שומרים עולה שחלק נכבד מהם הם אזרחים רוסים המחזיקים גם באזרחות ישראלית, חלקם הסתבכו בעבר בפלילים, ואחרים מבוקשים על ידי שלטונות רוסיה. קבוצה אחרת שאותרה במסמכים הם דמויות הקרובות לארגון הטרור הלבנוני חיזבאללה. הבסיס לתחקיר שזכה לשם "Dubai אנלוקט הוא הדלפת נתוני נדל"ן שהגיעה לידי ארגון לא ממשלתי בוושינגטון בשם Center for Advanced Defense Studies, שחלק אותו עם העיתון הכלכלי הנורבגי E24 ועם ארגון העיתונאים החוקרים OCCRP. בדרכם עם עוד כ-74 כלי תקשורת מ-54 מדינות ברחבי העולם. שומרים הוא הנציג הישראלי בפרויקט. ברשימה מופיעים גם כ-30 בעלי אזרחות ישראלית כבעלי נכסים במדינה. מבדיקת שומרים עולה שחלק נכבד מהם הם אזרחים רוסים המחזיקים גם באזרחות ישראלית, חלקם הסתבכו בעבר בפלילים ואחרים מבוקשים על ידי שלטונות רוסיה. חיזבאללה מקורבים לפוטין וסוחר סמים. איחוד האמירויות נחשבת ליעד מועדף להשקעה, בין השאר כיוון שהמשקיעים במדינה נהנים ממיסוי נמוך. בהשקעות נדל"ן, מקור הונם של רוכשים פוטנציאליים לא נבחן לעומק, ובמקרה של השקעה של 545 אלף דולר או יותר, המשקיעה גם מקבל תושבות. בסך הכל, על פי התחקיר, נכון ל-2022, עמד היקף ההשקעות הזרות בנדל"ן במדינה על כ-160 מיליארד דולר. אחד הגילויים המפתיעים בהדלפה הוא שלמרות מערכת היחסים המורכבת בין איחוד האמירויות לארגון חיזבאללה, גם מספר דמויות המזוהות איתו רכשו במדינה נדל"ן. אחד הבולטים שבהם הוא אדהם חוסיין טבחה, המוגדר על ידי האמריקאים, כ-Finance של חיזבאללה. טבחה מבוקש על ידי האמריקאים, ויש על ראשו פרס של עשרה מיליון דולר. אדם אחר הקשור לארגון והמחזיק ברכוש במדינה הוא מוחמד בזי, לבנוני בלגי שהוא שם תחת סנקציות בשנת 2019. הוא נעצר אשתקד ברומניה, וארצות הברית מבקשת את הסגרתו אליה. אחד הגילויים המפתיעים בהדלפה הוא שלמרות מערכת היחסים המורכבת בין איחוד האמירויות לארגון חיזבאללה, גם מספר דמויות המזוהות איתו רכשו במדינה נדל"ן, ובהם מי שנחשב ה של חיזבאללה. לפי ממצאי התחקיר, המדיניות המקלה הובילה לכך שגם פושעים, סוחרי סמים ומושאי סנקציות מרחבי העולם רכשו נדל"ן במדינה. כך רשימת מחזיקי הרכוש באמירויות כוללת גם למעלה ממאה בעלי משרות פוליטיות וציבוריות מרוסיה ואנשי עסקים הקרובים לנשיא המדינה, ולדימיר פוטין. דמות מעניינת אחרת היא איזבל דוס סנטוס, ביתו של שליט אנגולה לשעבר, שואשמה בשחיתות ונכסיה מוקפאים, שמחזיקה במדינה נכס למגורים. אדם אחר, שהתגלה כבעלים של רכוש במדינה, הוא דניאל קינאהן שהואשם על ידי הרשויות בארצות הברית ובאירלנד בניהול קרטל סמים אלים. דמויות אחרות שרכשו נדל"ן ועמדו בראש אחת מהונאות המטבע הדיגיטלי הגדולות ביותר שנחשפו אי פעם בארצות הברית. ישראלים עם אזרחות כפולה ברשימת בעלי הנכסים משנת 2020 לא מופיעים ישראלים כלל, אבל כינון היחסים הדיפלומטיים בין המדינות בסוף אותה שנה בעקבות הסכמי אברהם, הוביל לכך שגם ישראלים רכשו נכסים ורשמו אותם תחת שמם ותוך ציון האזרחות הישראלית שלהם. הדבר הבולט ברשימת שלושים הישראלים, היא הריכוז הגדול של יוצאי רוסיה מביניהם, והעובדה שחלקם הסתבכו במדינת המוצא שלהם. אחד השמות המפתיעים ברשימה הוא ויקטור חורושבצב, סנאטור לשעבר, חבר במועצת הפדרציה של רוסיה לרפובליקה של אודמורטיה. חורשיו צב הוא חבר מפלגתו של פוטין, ושמו עלה בעבר כמעורב בפרשיות שחיתות בשנות האלפיים. כיום הוא עומד בראש אספק גרופ, חברת החזקות גדולה באודמורטיה. רשימת מחזיקי הרכוש באמירויות כוללת גם למעלה ממאה בעלי משרות פוליטיות וציבוריות מרוסיה ואנשי עסקים הקרובים לנשיא המדינה ולדימיר פוטין. אזרח ישראלי רוסי אחר בעל רכוש באיחוד האמירויות הוא אהרון מאיר בן חיים, המוכר ברוסיה כאנדרי שנדלוב. שנדלוב הוא איש עסקים שביחד עם אביו החזיק בחברת אופטימה גרופ מחברת ההחזקות הגדולות במדינה. במרץ אשתקד הפכו השניים למבוקשים על ידי שלטונות רוסיה, בחשד לעבירות מס והונאה בשווי 35 מיליון דולר. עוד שם המופיע ברשימה הוא טימור רודיונוב, איש עסקים רוסי הפעיל באוקראינה, שהכניסה אותו לרשימת הסנקציות שלה. האיחוד בתגובה, מחויבת למאמצים בתחום הלבנת ההון. שגרירות איחוד האמירויות בבריטניה מסרה בתגובה לממצאי התחקיר כי איחוד האמירויות רואה ברצינות רבה את תפקידה בהגנה על האינטגריטי של המערכת הפיננסית העולמית. בפברואר השנה, ה-Financial Action Task Force, FATF, שקבע את הסטנדרטים העולמיים במאבק בהלבנת הון, שיבח את ההתקדמות המשמעותית של איחוד האמירויות בנושא. במרדף המתמשך של המדינה אחר פושעים גלובליים, איחוד האמירויות עובדת בשיתוף פעולה הדוק עם שותפים בינלאומיים כדי לשבש ולהרתיע את כל צורות המימון הבלתי חוקי. כיום, יותר מאי פעם, איחוד האמירויות מחויבת להמשיך במאמצים ובפעולות אלה. עד שעת פרסום הכתבה, לא התקבלו תגובותיהם של ויקטור חורושובצ'ב וטימור רודיונוב. שומרים לא הצליח ליצור קשר עם אנדרי שנדלוב. האזנת לכתבתם של אורי בלאו ומילן צ'רני מגוף התחקירים שומרים, הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת.